5 רקטומים ו5 פיות. בדיוק כשאמרת 5 רקטומים ו5 פיות, הפעלתי את הסרט. אנחנו פה בקרטר האוסטרל. תכבד את הווישרים. כן, תחבא לי את זה רגע. אנחנו פה בקרטר האוסטרל. אנשים באוטו. זה טל צלניק, הצל. הוא כרגע נוהג. מורן. תעשה שלום למצלמה, קורא ספר, הוא באאוט. מפריעים לי לקרוא הספר. מפריעים לו לקרוא את הספר. הוא מדכדך. זאת מורן הבת. זה מורן הבן, זאת מורן הבת. עשי שלום. היא אילמת. למה יש לך יוטיוב על המצלמה? וזה אורטל. קרטרה אורטל. זה אורטל, הוא פרויקט מיוחד שלי. סתכל כמה עדים נהיו, תפתחו כבר חלונות כי פי נמעט. חם לי, לא יכול. לא מכירים, אני לא... אדם חם. וזה אני, ואנחנו נוסעים פה בקרטרה, והכל תענוג. והייתה לי יום הולדת. והייתה לי יום הולדת. מזל. תודה רבה. תוריד לו את העדים. בוא נשאיר לו יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת נדב. קוראים נדב, כן. חבר'ה, תודה רבה, לכו תזדיינו כולכם. זונות.